תלמיד יקר, היחידה שלפניך עוסקת בנושא ההסוואה. בתהליך הלמידה שתעבור תלמד מהי הסוואה וכיצד היא באה לידי ביטוי בחי ובצומח. שים לב, את המשימות עליך לעשות בבלוג שלך. עליך לעשות את המשימות לפי הסדר. במידה ונתקלת בקושי במהלך היחידה, אתה יכול לפנות למורה בפנייה למורה. בסיום תהליך הלמידה, עליך לענות על שאלון לסיכום נושא ההסוואה בטבע. שים לב, לאחר שענית על כל השאלות בשאלון, עליך ללחוץ על מקש שלח סאבמיט. בכל שלב תוכל לחזור ולהתקדם ביחידה בעזרת תוכן הענייני מימין וחיצי הניווט בתחתית כל דף. נשמח לשמוע על חוויותיך מפעילות זו באמצעות הפנייה דרך המשוב. בהצלחה.